אדם, אדם, קום אבא. ויהיה נאה, בכבישים יש עומס תנועה קל מרמת ישי לכיוון קריית טבעון, עומס תנועה בינוני מקריית ביאליק לכיוון קריית חיים, עומסי תנועה כבדים כרגע מאפק לכיוון קריית ביאליק, מרמת יוחנן לכיוון צומת חסידים. בתור ילדה רציתי ללמוד ציור, את האמת בגיל 14, ו... כאילו בסוף אתה חשבתי על מקצוע, ציירת זה לא, זה לא מקצוע. במיוחד במגזר הערבי. ספרות זה גם חלק מציור. לעשות תספורת לאישה זה כמו לצייר את התמונה. אני חושבת שאני מאוד מצליחה. ראיתי אותה באיזה חתונה. ואז אהבת אותה ממבט ראשון. אמרתי, זאת תהיה אשתי. והחלום שלי התגשם. התחתנו, והבינו ילדים, וחיים ביחד, ושיתוף פעולה מלא. בשבילי כל החיים שלי, בשבילי אמא שלי, אחות שלי, חברה שלי, אשתי, אמא של הילדים שלי. בשבילי כל החיים שלי. היה לי מספרה פה 5 דקות מהבית לפני חודשיים. באמת זו החלטה הייתה ממש החלטה מאוד קצרה לחשוב לעבור למספרה אחרת. אני אוהבת חידוש, אני אוהבת... להרגיש שעשיתי משהו אחר. זה להתנתק מכולם. זה לא להרגיש שאתה חייב למישהו משהו. אבל לפני 25 שנה, עוד היה כביש אפר, לא היה אוטובוס נכנס לכפר. פתאום אנשים של הכפר התחילו לבוא לעשות פן, שאז לא היה ספרית בכפר. חשבו שזה לא מקצוע, את יודעת, שאפשר לעבוד בו, אפשר להתפרנס. זה לא מקצוע כמו שכל מקצוע, נגיד, אחר. עד יודעת, התעקשתי, וזה מה שרציתי. צריך ללכת עם האמונה שלך. לבד מחייך, תראי זה נעלה. כל מה שאני מבשל הם אוכלים, אצלנו. למשל, ממולאים, אורז, ספגטי, ג'דרה, הכל, כל מה שצריך. כל מה שצריך יש לי. וזה היה מקובל שילד ככה נכנס למטבח? זה לא עניין של היה מקובל או לא מקובל, הייתי ילד עדיין והייתי בא, וזה אמא, זכרונה לברכה, הייתה מבקשת ממני, אמא תעזור לי, זה הייתה עוזר לך. תעשה ככה, תעשה ככה. בהתחלה פספסתי הרבה, אבל הייתי מקלקל את האוכל, אבל לאט לאט למדתי. אנשים מתביישים, כאילו מה אני אעזור לאישה, הוא מתבייש להגיד. יש כאלה אנשים שהם עוזרים לאישה, תומכים באישה ועוזרים לילדים, עוזרים בבית וזה, אבל הם לא פותחים את הפה, לא אומרים שאני עוזר. אומר לך, לא, אני בא כמו מלך הביתה, לא נוגע בכלום. באיזה שלב החלטתם שאתה
תהיה זה שמחזיק את הבית. בשלב שעשינו את החישובים שלנו, ראיתי אם הם צריכים להחזיק מישהי שתדאג לילדים ותבשל וזה, זה עולה המון כסף. אז כאילו כל מה שאני מרוויח זה יוצא על המטפלת. המשפחה של עידה זה יחסים מאוד טובים. חמי, שזה שיזכה לחיים ארוכים, וחמתי, שתזכה גם לחיים ארוכים ובריאות. מבחינתי אלה ההורים שלי, המשפחה שלי. כי הם גם תמכו בי ועזרו לי, ואין לי מילים. עידה זאת הבת שלהם, גם אני הבן שלהם. אם אני בוכה, שאני נזכר באמא שלי, זוכרונה לברכה. מתחיל נזכר בה ומתחיל לשחזר את הילדות שלי, ואפילו שהייתי גם שהתחתנתי את הילדים שלי, ואיך היא חיבקה את הילדים שלי, ואיך זה, ואיך היא... שאמרו, אמא יש אחד, זה באמת אמא יש רק אחד. אמא שלי הייתה אישה טובה, יש לה לב טוב, אוהבת אנשים, אוהבת לעזור, אוהבת לתמוך. ולצערי, בכמה שנים אחרונות, בוא נגיד בסביבות ה-15 שנים האחרונות, הייתה חולה. והייתה מורתקת לכיסא גלגלים. אז כל פעם שהייתי יוצא מבית חולים, אז היה לי כל הדרך דמעות. הייתה אצלי בבית כמה פעמים. אפילו שהיינו גרים בקריית עמל, הייתה פעם, היא הכירה את ציוון ואת אייל ואדם, אבל לצערי את הקטנה היא לא הספיקה לראות. אני מאוד מאוד אוהב אותה ומאוד מאוד הייתי קשור אליה. היום יהיה לי יום מאוד מאוד קשה. קשה מעצמי כל היום. קשה, אפילו קשה לי מאוד. אני רק יכול כל הזמן להתפלל שתהיה בגן עדן. היא אישה צדיקה. היינו גרים במדבר. ואז אבא שלי עבר לגור בשפרעם. אז אני גרתי כמה שנים בשפרעם, ואחרי זה אני יצאתי משם. שם זה מגזר ערבי, ואנשים מתחילים להסתכל עליך על כל דבר. זה הבית שאימא שלי, שאימא שלי הייתה גרה כאן, בבית הזה. איפה הקד... שהדגל למעלה? לא, הבית הקודם הזה. הראשון? כן. זה הבית הראשון, זה אימא שלי גרה. וזה הבית השני, זה אני בניתי, ו... ואבא שלי סילק אותי, אמר לי, לך לא מגיע לך כלום. זה הבית השני שאני בניתי. חלד, אבא שלך יושב עכשיו במרפסת. כן, אני יודע, ראיתי. ראית אותו, אני לא מדבר איתו. כי הוא גרם לעצמו את ה... אבא היום צריך לחבק את הבן שלו וצריך לדאוג לו, לא צריך לזרוק אותו. והוא זרק אותי, והיום אני לא מדבר איתו. המון שנים אנחנו לא מדברים.
פעם אחרונה שראיתי אותו, אם אני לא טועה, זה היה לפני 6 או 7 שנים. ואז ראיתי אותו מרחוק, ואז החלפתי דרך. את הפצע שהוא עשה לי, זה לעולם לא יעבור. איזה מטרה בחיים ואתה הולך איתה, אז הכל קל, ושאתה מקשה ואתה כאילו קשה לך להחליט, אז הכל באמת מתעכב והכל כאילו נהיה יותר קשה. בסך הכל הייתי ילדה שהגעת לשם והחלטה לתת לאבא את הכסף, והגירוש שגירשו אותך לא עבר פרים פשוטים, ובכל אופן יש לך המון כוחות. אם אתה מחליט על משהו צריך לעמוד, כמובן לא בצד השלילי, תמיד בצד החיובי. ואיך את מתייחסת למחיר של חלן שלי בשביל אהבה איתך, עלייך? אם את חושבת עליו, מה את חושבת? בסדר, אז חלן הרוויח מכל ה... אני חושבת שהוא הרוויח. הרוויח אישה טובה, הרוויח חינוך של ילדים ב... תרבות גבוהה. אני חושבת, אם את מסתכלת על התרבות של הילדים שלי ועל איך הם חיים בשפרעם, אז יש הבדל. והגעגוע למשפחה של חלד, הוויתור על המשפחה הטוטלית. תראי, חבל לי על בעלי שמתנהגים אליו ככה. תראי, זה הם ויתרו עליו ולא הוא עליהם, אני חושבת ככה. כי באמת הוא עד הרגע האחרון לא ויתר על אימא. באתם לפה, הוא דפקת בדלת, נכנסת ואמרת שלום, את לא מתנגדת שפה יגורו בדואים? אמרתי, תסלח לי, אתה בן אדם? אז אמר כן. חלד, כן. אתה ראית לשם? ידעת למה הם באו לבוסמת טבעון? שאלת? כן. אז שאלת? למה הם באו לטבעון לגור? לא. שמעתי סיפור רקע שחלד סיפר לי, אבל זה כל כך לא עניין אותי, שכנים שלי, וגמרנו, מה אני צריכה להיכנס לתוך המרק שלהם? זה לא נעים. אם הם פונים אליי שאני אעזור להם במשהו, כמו שפנו, עידה פנתה ואמרה שהיא נורא מסוכסכת וקשה לה, היא לא יודעת מה לעשות, מה להחליט, אז נכנסתי לתמונה. וגם אמא שלי, זכרונה לברכה, שהייתה באה מכאן, הייתי מביא את אמא שלי לכאן, והיינו יושבים למטה. נכון, והייתי נוסעת לשפרעם לאמא שלו, והייתי יושבת שם, הייתי יושבת אצל אמא שלו. נכון. והיא לא דיברה הרבה עברית, אבל דרך הסימנים הבנו אחד את השנייה, 10. 10, נכון. ואיפה הקפה שלך? אני כבר שתיתי אחד בבוקר, זה מספיק. מספיק לי אחד בבוקר, בבקשה. עדיין חי ג'קי? לא, ג'קי חי. לא, זה היה לי, אז היה לה את סטוץ. אז זה ג'קי, בוא, בוא. זה כלבם של שני אדונים. שני אדונים. בסדר גמור, אוקיי. להתראות, תמסרי דש לכולם. להתראות, תודה רבה, גם אתה תמסור לידה ונשיקות לילדים. תודה רבה. ומה שתרצי, מוסכם בינינו. רק ללחוץ על הטלפון. אין בעיה, תודה רבה. להתראות, ביי ביי. להתראות. דש לכולם. תודה, גם אתה תמסור. תודה.
אומרת תמיד, אני לא מסתכלת אחורה, אני מסתכלת יותר קדימה, אני מסתכלת על ההצלחה של הילדים, ליהנות מכל יום שאני קמה בבוקר, אני צריכה להגיד שתודה לאל. גם אם זה היום פחות טוב, יותר טוב, צריך תמיד, תמיד להגיד שיהיה טוב. היום אני כבר לא מסתכל לעבר, אני מסתכל על הקדים לעתיד. אני כבר מתחיל לשכוח את העבר, לא רוצה לזכר בעבר. כי זה לא עושה לי טוב שאני נזכר בעבר. אבל אני מאוד, מאוד עם לב שלם, מאוד שמח. וברוך השם היום.